שלום לכם, אני עורך דין אבי קזו כהן. ירשתם נכס מקרקעין? אם אתם עומדים לפני פירוק שיתוף בנכס הזה, חשוב שתדעו שיש חשיבות לשלב שבו אתם נרשמים כבעלים בטאבו, מכוח הירושה. אם הדרישה לפירוק שיתוף נעשית בשלב שבו המנוח, המוריש, עדיין רשום כבעלים בטאבו, אז יש זכות לכל אחד מהיורשים לדרוש מהיורשים האחרים לקנות את הנכס. כמובן לפי שווי שמאי של הנכס. אבל אותו יורש יכול למנוע את מחירת הנכס מחוץ למשפחה. כלומר, שהנכס הזה לא יוצא לצד שלישי. וזה משפיע על הערך שבו הנכס ימכר, בדרך כלל ערך נמוך יותר. אם הדרישה לפירוק שיתוף מגיעה בשלב שבו היורשים רשומים כבעלים של הנכס, הסיטואציה היא אחת. הנכס הזה יוצא למכירה בשוק החופשי. כל צד שלישי יכול לבקש לרכוש את הנכס הזה, ויש לזה השפעה על השווי שבו הנכס יימכר. לכן, חשוב לכם לדעת מה המטרה שלכם במכירת הנכס. אם לרכוש את הנכס, אז תלכו במסלול הראשון. אם להשיא, כלומר למקסם את הרווחים שלכם מאותו נכס, תלכו במסלול השני, תירשמו כבעלים, ורק אז תדרשו את פירוק השיתוף. אתם מוזמנים לפנות למשרד שלנו, ואנחנו נשמח להתוות יחד איתכם את הדרך הנכונה עבורכם.